הסיבה השנייה היא גם כן קשורה לדת, וזה היה במלחמת יום הכיפורים, הייתי רופא קרבי, ותוך כדי הקרבות והמהומה של מלחמת יום הכיפורים, היה לי חבר רופא דתי, גם כן אורתודוקסי, יהודי דתי אורתודוקסי, התחלנו לדון בינינו מה עושים עם בשדה קרב, יש רופא בודד, היום אני בטוח שהרופאים ברצועה מתחבטים באותה שאלה, יש לך 10 נפגעים קשים וקלים, במי אתה מטפל ראשון? תטפל קודם בקלים, הקשים ייעלמו מן העולם. תטפל בקשים, הקלים יהפכו לקשים. אז איך אתה ממיין נפגעים? אז אמרנו, נלך לאיזה רב בבני ברק, החבר שלי ידע לי איזה רב בבני ברק, הרב זילברשטיין, אני אשאל אותו. קודם כל, קבלת הפנים הייתה מדהימה, הוא אמר לך, רבותיי, זאת שאלה לסנהדרין גדולה בכלל, זאת שאלה של חיים ומוות, זה לא כזה זה. אגב, באנו אל הרב לא במטרה שינחה אותנו מוסרית. כל אחד יש לו רופאים, אנשים יש להם את המוסר שלהם. באנו כדי שיגיד לנו מה ההלכה אומרת בדבר. הרב מבחינתנו היה שופט. איך עובדים שופטים? בתקדימים. כל בא למשפט, תמיד יש תקדים, גם לאנישה, יש תקדים בחוק, יש תקדימים. אמרנו, ואז הוא באמת הביא לנו את הזה, הוא אמר, זה ייקח לי כמה ימים, אני אתייעץ גם עם אב בית הדין הרבני העליון, שהיה חתנו, הרב אלישיב, נתן לנו תשובה כתובה, כעבור כמה ימים, מבוססת הלכה על תקדימים וכו'. הוא אמר, זו תשובה רק לכם, כי זה חיים ומוות, ורק לרופאים, כי אני לא רוצה שאנשים שהם אינם בעלי מקצוע, או לא בתוך מקצוע רפואה, יפרשנו את זה, לא נתה ההרשאות שההלכה נותנת לרופאים, פרשנות מקלה. ואז זה מצא חן בעינינו, ככה העניין הזה, ובאנו אליו עם עוד שאלה, לאט לאט, 50 שנה, אנחנו היום 50 שנה אחרי, החוג צמח לחוג ענקי, אנחנו מתכנסים אחת לחודש, 50 שנה ברציפות, והוא הפך להיות הפוסק העליון הגדול בענייני רפואה והלכה. בעצם יהודים חרדים הולכים תמיד לרב לפני שהם הולכים לבית החולים. הוא בעצם גם האב הרוחני של בית החולים מעייני הישועה, והוא מתקדם ביותר, והוא הוציא, זה יצא לאחרונה בקבצים, 7 כרכים עם פסקי דין שלו, פסקי דין שמכסים בעצם את הטווח הגדול. ומה משך אותי בדבר הזה? לא רק חוכמתו כמובן והתמצאותו, אלא אין היום, ואני לא יהודי דתי במובן הפשוט של המילה, אין שאלה מודרנית ככל שתהיה, החל ממחלה גנטית דרך שינוי גנים, שאין לה תקדים הלכתי. העושר הספרותי של ההלכה היהודית הוא פשוט לא יאומן. נכון שצריך חוכמה גדולה כדי לקחת את המשל ולהפוך אותו לנמשל ולמצוא את המטאפורות ואת התקדימים,